מכיכר החטופים בתל אביב מצטרפת אלינו הטסה לזר, אחותו של החטוף שלמה מנצור, שלום. שלום וברכה. 300 ימים מאז השבעה באוקטובר, מאז המתקפה, קולטים את זה בכלל? ממש, ממש לא. קשה לי, באמת קשה לנו להבין מה זה 300. היינו בטוחים שתוך שבוע שבועיים כל החטופים אצלנו בחזרה. לא יאומן איך שזה הפך להיות כזה שגרתי, נרמלו את זה. עוד יום ועוד יום ועוד יום שחולף, שום דבר לא מתקדם. יש תחושה שמתקדמים צעד אחד קדימה ושניים אחורה. אנחנו לא יודעים שום דבר, אין לנו שום פיסת מידע עליו. ומה את יודעת לספר לנו על נסיבות החטיפה של שלמה, על מה שעבר עליו באותו יום? אנחנו יודעים שפרצו אליהם הביתה חמישה מחבלים, עסקו אותו. סתרו לו, דרשו את מפתחות האוטו והוציאו אותו יחד, ביחד עם אשתו, כשאשתו לא עזוקה. אז היא הצליחה ברגע האחרון לחמוק מהם, לרוץ לממד של השכנה, ואת שלמה הובילו לרכב שלו, ויצאו איתו עם הרכב שלו לעזה. מאז אין לנו פיסת מידע. מה שאנחנו יודעים זה מאשתו, עדות של האישה, שזה מה שקרה. כשעסקו אותו, היא שאלה אותם גם למה אתם מסתרו לו, למה אתם סותרים לו. הוא אדם מבוגר. והוא שאל את אותה שאלה, למה אתם מרביצים לי? לא עשיתי לכם כלום. אלה העדויות, זה מה שאנחנו יודעים, מה שעבר עליו. אני מתארת לעצמי שזה היה השפלה נוראית ופחד נוראי. ליפול בידיים שלהם. אחיך בן 86, הוא עבר הרבה בחיים, גם את הפרהוד בצעירותו, הפוגרום ביהודי בגדד. נכון, מאוד. מאוד קשה, ואני אומרת, הוא עבר שואה אחת, כשזה עוד לא הייתה לנו מדינה משלנו, והיום הוא עובר שואה נוספת, כשיש לנו מדינה ריבונית, והוא נחטף מביתו שהוא מבצרו. כשאמרנו לעולם לא עוד, והנה, השואה עוד פעם נחתה עלינו, ואנטישמיות גואה, ובזמנו בפרהוד העולם שתק, היום מאשים אותנו ברצח עם, ונורא קשה לנו. אנחנו מתחננים, מתפללים שהכל כבר ייגמר, ושיחתמו על המתווה והחזירו לנו אותם הביתה. ומהיכרות איתו, מה נותן לך תקווה? את חושבת, מאמינה, שהוא חזק שם, לפחות חזק ברוחו? זה שלמה שלנו. הוא חזק ברוחו, שלמה אופטימי. שלמה תמיד מחזק אותנו, את המשפחה. ואני בטוחה שהוא חושב עלינו יותר מה שהוא חושב על עצמו, ואני בטוחה שעם האופטימיות שלו, הרוח לא תיפול. ושהוא יודע שאנחנו גם משפחה מאמינה, אז בטוח שזה מה שמחזק אותו גם. שלמה הוא אדם מאוד שמח, ואני מקווה מאוד שלא הרסו לו את כל השמחה ואת החיוך שתמיד נסוך על פניו. הוא האור שלנו. ותגידי בבקשה, החיסול לא של הנייה זה משהו מדאיג, או שאתם מקווים שזה יביא לשינוי? אותי זה מאוד מדאיג. אני נורא חוששת שיסיטו עכשיו את הנושא של החטופים. יסיטו אותו מאיתנו. ואני לא יודעת, אומרים בערבית, אני לא רוצה לומר כעת שכשהולך מישהו מי מגיע אחריו. אז זה גם מדאיג אותי, כי תמיד מגיע קיצוני יותר וגרוע יותר. אבל אני מאוד מקווה שכמו שהאופטימים אומרים, שיכול להיות שזה דווקא יזרז את המתווה, וכן יצליחו לחתום על זה. ובכלל הייתה תקווה בתקופה הזו סביב כל הדיבורים על עסקה שאולי מעבר לפינה? תראה, אנחנו נורא משתדלים שתהיה לנו תקווה ושזה לא, שהתקווה לא תיעלם, כי זה מה שמחזיק אותנו. אבל יש גם חששות מאוד כבדים, כי הזמן נוזל. אני לא יודעת איך האח שלי יכול לשרוד, גם אם רוחו לא נופלת, אבל האח שלי נחטף במשקל 57 קילוגרם.
אני לא יודעת אם הוא לא בתת זונה כעת, אני לא יודעת מה החוסרים שלהם, הם לא רואים אור שמש, הוא בלי מכשיר שמיעה, אני מקווה מאוד שהוא לא שוקע לתוך עצמו. יש חששות מאוד כבדים עם כל התקווה שישנה. אבל תראה, בתחילה חייתי מתקווה לתקווה, כעת זה ייאוש, ייאוש ותקווה. אני מאוד מקווה. הדסה, אחותו של החטוף שלמה מנצור, תודה רבה. אנחנו מתפללים כמובן לחזרתו וחזרתם של שאר החטופים. אמן, תודה רבה לך. גם אנחנו מתפללים ומקווים שיתקבל ברצון אצל האל שלנו, ושבאמת יזוזו עניינים. תודה רבה לך.